מה המצב? יש אנשים שיש להם כסף, יש אנשים שיש להם אישה יפה, יש אנשים שיש להם מוח, שכל, חוכמה, אבל יש אנשים שיש להם לב גדול, לב רחב, והלב הרחב והלב הגדול הזה, והאהבה האינסופית שיש להם, ואהבת החינם היא זאת שנותנת להם הכל. אישה יפה, כסף, מוח, שכל, חוכמה, יופי, ואת שאר הדברים וכל מה שהם רוצים להשיג, הם ישיגו. רק בזכות אהבת חינם שיש להם. הם ישיגו הכל. שיש לך כסף, אתה משיג חומר, אתה משיג חומריות. אתה קונה בחורה, לדוגמה, אתה קונה אותה בכסף שלך. אתה קונה את הגוף שלה. היא איתך רק בגלל הכסף שלך. אתה קונה אותה, היא לא באמת אוהבת אותך. היא גוש בשר מעליך. כן. שיש לך כסף, אתה קונה רובוטים. אתה לא קונה אהבה. אבל שיש לך אהבה, אתה קונה את כל העולם עם אהבה, אבל אהבת אמת. בלי אינטרסים. מי שמגיע לאהבה כזאת, הוא יראה במו עיניו שיהיה לו הכל מהכל במה שהוא רוצה. שיהיה לכם לילה טוב, ביי.